קסנון אחד. זה מפלצת. האוטו של דני. תכף תראי מה הם עושים. שנת 17, שנת 15. איזה תותח. איזה תותח. הוא לא רואה. הוא לא רואה, אחי. בטח הוא מראה ברגל על הברקס, אחי. למה? למה? כי יש יותר מדי כוח, זה למה? איך ידעת שאני ברגל על הברקס? למרות שלא ברקס פועלים. בדוק? כן. הבנת עכשיו למה יש שם... חליץ באספלט? למה? בגלל הברנו. מה פתאום? אחי, אתה לא רואה שצבוע שם פס חניה?